שלום אנשים. היום אנחנו נצפה בתוכנית תפוזים ובננות של ליה. אז ליה, נעבור אלייך. טוב. ברוכים הבאים לתוכניתי תפוזים ובננות. עכשיו אני רוצה להגיד חדש שמחר הוא אמור לתת חנויות. לרדיו. קוראים לו אימה. אוקיי? 3, 4. יש לה ביבי על זה. אוקיי. ריג'ה זה דבר! הילה, נו די. מה יש? ליה הגמישה. איפה הכפיים? אאו. תראו את החולצה. אנחנו תמיד בראש. פגש בגימל. 3. קאט! לא קאט! מה? אני עכשיו הולכת לבדוק כל ציפור הבר המצחית שלי. בואו איתי. נתקענו בתקלה טכנית קטנה, אך מיד נמשיך. הנה ליה בבית חולים. ליה, תשברי לנו מה קרה. הגעת לכאן, הלכתי לבדוק מה בשלום ציפור הבר המצחית שלי, ואז לא ראיתי את הזכוכית, ובום! נכון! ליה נתקעה. קיבלה מכה מהגיטרה שתמיד נמצאת איתה בכל מקום ובכל מצב. וזאת הברך שלי. זאת האצבע שלי.